היה פעם 3 אחים ששניהם היו מאוד מאוד מסוכנים. קוראים לי ילו ואני הבכור. קוראים לי בלו ואני האמצעי וכנראה הכי חזק עם כוח, הברק. אני הכי קטן, אבל אני יותר חזק ממה שאתם חושבים שאני. בקיצור, 3 האחים האלה היו הכי מאיימים בכל העיירה. 3 היו עושים ביחד שודים ענקיים, וזה באמת לא היה נעים לאף אחד. בלו, אתה יודע את מי אנחנו עוד לא? ניצחנו, חסרנו רק עוד מלך אחד, ואנחנו שולטים בכל העולם. ומי הוא בדיוק? הגוסט, הרוח הרפאים הכי מפחידה וחזקה אי פעם. אומרים שהיא עד כדי כך חזקה שהיא יכולה בנגיעה להרוג בן אדם. אבל אנחנו לא אנשים רגילים, אנחנו חזקים במיוחד. שמעתי שמתכננים להרוג אותי, אני הולך להרוג. לא, יאללה, הוא מאחוריך. מה? לא, יאללה, הוא מת, מה עושים? נהרוג אותו לבד. אופסי, נגעתי גם בך, רד. לא, בבקשה, לא, בבקשה. וכך רוח הרפאים, גוסט, הצליחה להרוג את 3 המלכים האיומים והמפחידים ביותר אי פעם. כבוד. בראבו!